בשביל זה עודד מחכה על הקו, היסטוריון מוזיקה, דודיפדיה מהלכת, בוא תשמע את ההיסטוריה של השיר הזה. לילה טוב לדודי פטימר. לילה טוב בן, מה שלומך? שלומי טוב, אז אתה מפרסם במעריב במדור התרבות על ההקלטה הגנוזה והגרסה ההולנדית לשיר לינדה לינדה. כן, למעשה זה שיר שעבר כמה גלגולים, המקור הוא משנת 67 של סמיר אלטוויל, לינדה לינדה בערבית, שזה מה שחיים משה שר, הוא קצת עם עיוות המילים, כאילו הוא שר טקסט קצת אחר, וב-1978 להקת טיסט, שזו להקה הולנדית שהיה לה תלעית בתחילת שנות ה-70, מבל עמי, שזה היה די שלאגר בתקופה ההיא, הקליטה את זה כלינדה לינדה באנגלית, עם אותו פזמון, ידוע, ובתים מבחינה מוזיקלית פופיים. ב-1979, במועדונים בניו יורק, מועדונים של ישראלים, סמיר שוקרי, כמובן הכנר המעולה, לימרונה של אירונה, ושותפו להרכב, לצמד, איציק הרושז, שהיה בסיסט של להקות קצב, שהתגלגל לארצות הברית, כשהוא בא לעבוד עם אריסן, והם למעשה מופיעים עם השיר לינדה לינדה, אבל בטקסט ישראלי, ששניהם חיברו, לינדה לינדה, אייל לינדה, בת 16 ועוד ילדה. ככה זה הולך. זה טקסט כאילו שטותי כזה, אבל זה היה מלא הומור. ולמעשה משה בן מוש, שהיה כמובן הגיטריסט של צלילי הקרב, משותפו של דקלון, הולך לראות אותם במועדון. ולא רק שהוא רואה אותם במועדון של זה, הוא גם רואה טריפונס, טריפונס שלנו, כן. שהיה בארצות הברית, גם שר את זה בעברית, כן? בקיצור, השיר עבר הרבה גלגולים עד שהוא הגיע לידיים של חיים משה. וזהו, ואז משה בן מושה הפיק את האלבום, עבד עם חיים משה על אלבום הבחורה, לא אלבום הבחורה, השלישי, כן. אהבת חיי, למעשה לקח את השיר הזה והציע לחיים משה, עכשיו חיים משה לא רצה לשיר בערבית, כי עד אז חוץ נאוב ועוזרי אולי אף אחד לא באמת העז לשיר בערבית, כן. הוא היה נהוג. אני חושב שהוא אפילו לא ציפה שזה יהפוך אותו, שהשיר הזה יהפוך להיות ללהיט כזה גדול. ממש לא, ממש לא. הוא הקליט את זה כדרך אגב, יאללה, בוא נקליט. ופתאום זה היה בום שהתפוצץ על הרדיו. לגמרי. זה היה הפתעה. טוב, אז הגיע הזמן באמת לשמוע את השיר שכולנו פיזזנו ברחבות הריקודים, אין חתונה ואין בר מצווה שהשיר הזה, הדי-ג'יי לא היה מנגן אותו. נגיד הרבה הרבה תודה לך עודד עמית. ואני מאחל לך שאיך אומרים השיעורים על פריד אל אטרש ואום קלטום יחזרו מהר מאוד לאור יהודה, כי אני צופה הדוק שלך בפייסבוק ומאוד מאוד נהנה לראות את השיעורים האלה ומה שאתה מנחיל לאנשים בפירוש השירים היפהפיים האלה. אז אני מאחל לך בריאות והצלחה, ולך דודי שתמשיך ללוות אותנו עם סיפורים נהדרים. תודה רבה בן, לילה טוב. לינדה לינדה, חיים משה.